חברים בואו, בבקשה. בעצם עושים היום את חלוקת הפרס הראשון של מחפשים את המטמון חידת חמיצר, התנועה הקיבוצית ומשקי הקיבוצים. אליחי אליגון, שם מעניין, הוא מנכ"ל חברת הליסינג. אמיר מרקוביץ', מנכ"ל חברת ישראכרט, בשיתוף משקי הקיבוצים וחברת ישראכרט. פליני איתן, משנה למנכ"ל חברת כנפי משק. דב שור, מזכיר התנועה הקיבוצית. מי פתר את זה? לא מפחדים אותך. רגע. מי פתר את זה? רגע. זוכה בחופשה זוגית, הוא אייל כהן, מושב רכיה, בבקשה. פרס שני זכו לו סוף שבוע, יששכר איבישקובסקי מתל אביב. נהנה מהאוטו, תיר בא לך לעשות נזקים. דן אלפר, בבקשה. פרס רביעי, ספא אריאל רוזנברג, בבקשה. ארד חכים יעוד, את ארד תייצג. חיה. חיה, אימא זוגו, שמי חיה, בת חיים. של גלר? תודה רבה. גם חיה וגם אריאל חוזרים לנו לפרס השני. את הספא, את בני שוורץ, ואת המקור חמישי ארוחת בוקר, את אבירם חייט מקצרין. המשחק הזה הוא במסגרת אירועי ה100 לקיבוץ. מצאנו את המשחק הזה כהזדמנות טובה באמת לקרב את הקהל לתנועה הקיבוצית. אתם רואים שם את התמונה מלפני 100 שנה. הכוונה שלנו, ציבור הרחב ייכנס לתוך קיבוצים ויראה את הקיבוץ. כי מסתבר שמעל 40% מתושבי המדינה לא היו בחיים שלהם בקיבוץ ולא יודעים אפילו איפה זה. חושבים שזה רק מרכזי קניות. וכשאנשים ילכו לנגב ולגליל ויכנסו ויראו, אני חושב שתיווצר כאן הבנה, הכרת המקום וגם אהבת ארץ ישראל.